ערב טוב לכולם. לי קוראים מירב, אני מנהלת המתנ"ס כאן של קדימה צורן, ואנחנו שמחים מאוד לארח אתכם כאן בקדימה. אני מבינה שיש כאן חבר'ה מקדימה ומצורן ומגבעת עדה ומחדרה ומבנימינה, וטוב מאוד לראות את כולם. אז אני רוצה שתקבלו במחיאות כפיים את ראש המועצה איציק גולברי. בבקשה. ערב טוב, אני רוצה להיות כמו הזמר. פשוט הקרחת שלי קצת לא תואמת ל... כל הכבוד, אני רוצה להגיד לכם, אם זאת ההתחלה, כנראה שיהיה לנו פה ערב מענה. אני הבנתי ואני מבין שהמופע הזה זה יוזמה והובלה של משרד הקליטה, שמגיע להם באמת מחיאות כפיים, שהם לא שוכחים את העולים, נכון? ואנחנו שמחים שאתם איתנו ואתם כאלה טובים. אני רוצה להודיע לתושבי קדימה צורן שב-25 לדצמבר, זאת אומרת בחודש הבא, ב-25 לחודש, יש פה ערב של ג'אז של ילדי קדימה צורן, וכולם מוזמנים להגיע. כן. וברכה לכל אלה שהגיעו מקרוב ורחוק. ברוכים הבאים לקדימה צורן, ברוכים הבאים למתנ"ס קדימה, לאולם המפואר שלנו. אני מקווה שתהנו מהערב המיוחד הזה, שזה לראשונה. איפה סלאבה? מגיע לו מחיאות כפיים. הוא מתחבא שם. ותודה אחרונה ומיוחדת לחברי ושותפי דני אריס, יושב ראש הנהלת המתנ"ס, שמגיע לו גם לו מחיאות כפיים. ערב טוב ומהנה לכולם. אם כבר צעקתם סלאבה, אז לסלאבה היה יום הולדת החודש, ומגיע לו מזל טוב מכולנו. ערב טוב ונעים. Thank you.
תודה רבה.